מה שאנחנו יכולים לעשות בקצרה. הבנתם בגדול, הפעילות היא כנגד שודד סדרתי, שהוא חמוש בנשק קר, לפעמים זה מצ'טה, לפעמים סכין קפיצית, הוא פגע כבר בקורבנות שלו. יש הערכות בתצפיות, בחבר'ה מסוערבים בתוך נווה שאנן, מחופשים להומלסים, לנרקומנים, לכהי אור במקום, אנחנו נתקרב אליו כמה שיותר. המתלונן מלווה על ידי כוחות שלנו על מנת להבטח אותו מכל הכיוונים, ואנחנו מחכים כרגע שהוא יגיע לחשוד שלנו. בדרכה מזרחית, עוד קטנה בנווה שאנן. נווה שאנן, בדרכה, בצד הדרומי, הולך לכיוון מזרח. כרגע במספר 22 על נווה שאנן. אנחנו עכשיו אמורים לראות בכל רגע את המתלונן. עדיין מזרחה, הוא במדרכה.